היי, אני לנה מיינארט, יוטיוברית ולא זחל. וזה זחל והוא לא יוטיובר. אתם רואים גם זה לפעמים קורה. אבל הזחל הזה הוא לא רק לא יוטיובר, הוא גם פושע ממש מסוכן. או יותר נכון, הוא לא תוקף את אף אחד. אבל אם מישהו מכם ירצה ללטף את החמוד הפרוותי הזה, אתם ממש תצטערו. כי זה לא רק יהיה נורא כואב, זה גם יכול להרוג אתכם. אבל איך זה? זה לא הגיוני. איך דבר כזה יפה וחמוד יכול להרוג אנשים? האמת, הוא לא עושה את זה בכוונה, הוא לא רוצה אכזרי. הוא פשוט זחל שיש לו נשק להגנה עצמית. כן, מה שאתם רואים מבחוץ זה פשוט פרווה. פרווה שנראית ממש רך ונעים. אבל זה לא פשוט פרווה. התסרוקת היפה הזאת מסתירה קוצים. ובקוצים האלה באמת יש רעל ממש מסוכן. אז אם פתאום פגשתם את הזחל הזה, האמת אין יותר מדי סיכוי שזה יקרה. כי תכלס הוא חי בארצות הברית וגם במקסיקו ולא בארץ. אבל נגיד, הייתם בחופשה ונתקלתם במקל הפרוותי הזה, אל תתקרבו אליו. כי ברגע כשהיד שלכם תיגע בפרווה שלו, יותר נכון בקוצים, הרעל שלו מיד יתחיל להתפזר בגוף שלכם. אגב, זה מתחיל בצורה לא הכי מפחידה. בהתחלה זה פשוט יחב לכם קצת. אבל כמו שאמרתי, הרעל הזה מתחיל להתפזר. אז בעוד כמה דקות תרגישו שכואב לכם כל הגוף. אחרי זה תרגישו בחילה, כאבי ראש, תתחילו להזיע כאילו התקלקל לכם הזגן באמצע הקיץ, ואתם תרגישו את זה במשך כמה ימים. אבל יש גם לא מעט מקרים כשהרעל הזה פשוט תורג בן אדם. אז אמרתי לכם, אל תתקרבו אליו. ברווזן, עוד חיה שנראית ממש חמוד, אבל שגם יכולה להרוג אתכם. אוקיי, קצת הגזמתי, האמת היא לא יכולה לעשות את זה. אבל אם הייתם כלב, זה באמת היה נכון. קיצור, אל תיתנו ליצור החמוד הזה לעבוד עליכם. אל תיתנו לו לבלבל לכם את הראש. אל תאמינו לו כשאומר לכם, תחבקו אותי. אני לא מסוכן, אני אוהב חיבוקים. אבל אם הוא מדבר איתכם ואתם שומעים את הקול שלו, זה כבר סיפור אחר. כי לדבר הזה קוראים מזיות, ומטפלים בזה אצל פסיכיאטר. אבל טוב, זה לא כזה משנה, ומה שכן משנה שאם מתישהו תהיו באוסטרליה ותרצו ללטף את השילוב הזה של ברווז וחתול, אל תעשו את זה. לא, הוא לא הולך לנשוך אתכם. הוא הולך להוציא לכם את העין באמצעות הרגליים שלו. או לפחות הוא ינסה לעשות את זה. אולי הוא לא יצליח, ורוב הסיכויים שהוא באמת לא יצליח, אבל הוא כן יצליח לשרוט אתכם. ועל הרגליים האחוריות שלו יש מה? נכון, קוצים. קוצים הם רעל. ולמה הוא צריך את זה? האמת, כדי ללכת מכות עם שאר הברווזנים. כאילו, אם ברווזן יתאהב בברווזנית, ורואה עוד איזה ברווזן שמתחיל איתה, אז הוא בלי לחשוב פעמיים הולך לקרוא לו את הצורה. ובשביל זה הוא משתמש ברגליים האחוריות שלו. וכן, כמו שאמרתי, הרעל שלו הוא לא ממש מסוכן לבני אדם. אבל זה לא אומר שזה לא יחב לכם. אם הוא ידקור לכם את האור, תהיו מוכנים לניפוח מטורף, וגם כאבים שיכולים להיות איתכם במשך כמה חודשים. כן, ואומרים שאף כדור לא מצליח לטפל בהם. ומי שלא ראה, העליתי סרטון חדש לערוץ הגיימינג שלי, ואני יודעת שממש תאהבו אותו. אז לחכה לכם גם שם. וזה הג'וק הכי לא חברותי בעולם. ואם מישהו מעצבן אותו, לא מבזבז עליו זמן. הוא ישר הורג אותו ונגמר הסיפור. אז אל תעצבנו אותו. אבל תכלס האמת הוא די שימושי. ומשתמשים בו בעיקר כדי להרוג מישהו. למשל, בושמנים מכינים ממנו רעל ממש מסוכן. הם תופסים את הג'וקים האלו, הורגים אותם, לפני שהג'וקים האלו הרגו את בושמנים, ומערבבים את הגופות שלהם עם מצמחים. וזהו, רעל שמספיק טיפה קטנטונית כדי להרוג ג'ירפה מוכן. והם משתמשים ברעל הזה לא כדי להשתולל ולהרוג אחד את השני, הם משתמשים בו בצייד. כשהם הולכים לצוד, הם טובלים בו חיצים ויורים בחייל, למשל בגדי, והכי מעניין שהם לא צריכים להרוג אותה. הם צריכים פשוט להכניס בחיה הזאת את החץ, את החץ עם הרעל. וזהו, בעוד כמה שעות הם יכולים לחזור ולקחת הביתה את הקורבן שלהם. כי כמו שאמרתי, טיפה קטנטונת של הרעל הזה יכולה להרוג ג'ירפה. אבל תכלס, איך זה עובד? למה זה כזה מסוכן? הרעל הזה מקטין הפרשת המוגלובין בדם, וכתוצאה מזה, איברים פנימיים לא מקבלים מספיק אנרגיה. וזה עוצר את הכליות, את הנשימה ואת הלב. ומעניין, איך בושמנים ידעו איך בדיוק צריך להשתמש ברעל שלהם? או שהם יודעים את זה כבר מרוב הניסיון. אז השאלה, כמה בני השבט היו צריכים למות כדי שהם היו לומדים לעשות את זה? זה מה שאומר ללמוד על טעויות.
ואם נראה לכם שזאת אחת המדוזות הכי יפות בעולם, זה לא נכון. כלומר, היא כן יפה, אבל היא לא מדוזה. וזה בכלל לא היא, זה הוא. כי קוראים לו שלפוחן. אבל כן, אני מסכימה, הוא באמת יפה. אבל אם ראיתם אותו בים, ועלה לכם רעיון גאוני בראש, להתקרב אליו, לתפוס אותו ולחזור איתו הביתה, אל תעשו את זה. כי אם באמת תתחילו לבצע את התוכנית שלכם, 100% שלא תצליחו לחזור הביתה, כי תישארו בים לנצח. אז אם אתם רוצים להיות קבורים על קרקעית הים עם שאר החבר'ה שניסו ללטף את השלפוחן הזה, אז חופשי, אבל אני יודעת שאתם לא רוצים. וכשאני אומרת אל תתקרבו אליו, אני מתכוונת אל תתקרבו אליו למרחק פחות מ-50 מטר, כי זה בדיוק האורך של הזרועות שלו. איזה כיף, נכון, כשיש לכם זרועות באורך של 50 מטר, ושעל הזרועות האלו יש המון רעל, רעל קטלני. האמת, הרעל הזה בעצמו הוא לא כזה קטלני. הוא כאילו כן מסוכן, אבל בדרך כלל זה לא הוא שהורג בני אדם. ולא רק בני אדם. כל הקטע שאם נגעתם בזרועות אלו, אתם תרגישו כאבים מטורפים. זה יחב לכם בטירוף, עד כדי כך שיהיה לכם ממש קשה לחזור ליבשה ולצאת מהמים. אז מי שנוגע בו בדרך כלל טוב היה. צפרדלת אנדרובטי, עוד חיה שנראית יפה וחמוד כמו סוכריה, אבל הסוכריה הזאת בצורה של צפרדל מיד תהרוג אתכם אם תיגעו בה. והיא אפילו לא צריכה למשוך אתכם או לעשות לכם שריטות. כאילו בשביל מה צריך לעשות את זה אם אפשר להפריש רעל פשוט דרך האור? אז זה לא משנה איפה תפסתם אותה, זה בכל זאת יהרוג אתכם. למה? כי כמו שאמרתי, זה סוג צפרדעים ממש אבל ממש ארסי. ומה צריך לעשות כדי לא למות כשפגשתם את הצפרדע הזאת? לא לגעת בה! אבל תכלס כבר הבנתם את זה בעצמכם, נכון? המדענים אומרים שמספיק גרם אחד של הרעל שלה כדי להרוג 2 פילים, 10,000 עכברים או 20 בני אדם. גרם אחד! זה טיפה כזאת קטנטונת! מעניין, איך הם בדקו את זה? אני מאוד מקווה שאף אחד לא הרג 2 פילים, 10,000 עכברים ו-20 בני אדם. אז מה אני יכולה להגיד? כנראה שהם פיתחו את כוח העל הזה כי הן ממש לא אוהבות כשמישהו נוגע בהן. בדיוק כמוני, אני גם לא אוהבת כשנוגעים בי. אבל להבדיל מהם, האור שלי לא הולך להרוג את אף אחד. אבל בכל זאת, אל תיגעו בו. אחרת אני אהרוג אתכם. תמנון כחול טבעות, כך קוראים לו. מה עושים אם פגשתם תמנון בים? כן, אני יודעת שהדבר הראשון שתרצו לעשות זה להוציא את הפלאפון שלכם ולעשות איתו סלפי. אבל אם לא לקחתם אתכם פלאפון כשהלכתם לשחות בים, אני ממש ממליצה לכם פשוט לברוח. ואגב, אם כן לקחתם פלאפון, אני בכל זאת ממליצה לכם לברוח ממנו. במיוחד אם פגשתם את הגבר הזה, תמנון כחול טבעות. ותוכלו לזהות אותו ממש בקלות, כי על הגוף שלו יש טבעות כחולות. ולמה כדאי לברוח ממנו? כי הוא ידגדג אתכם. סתם, הוא לא מתעסק בשטויות האלו. הוא מעדיף פשוט להרוג את כל מי שהוא פוגש בים. הוא ארסי, נורא ארסי, וברעל שלו יש טטרודטוקסין. זה בעצם דומה לרעל של דג פוגו. הדג הזה שיפנים מתים עליו, ולפעמים גם מתים ממנו. קיצור, הרעל שלו הוא עוצר נשימה, וגם לפעמים עושה התקף לב, ואם זה לא מספיק לכם, הוא גם יכול להשתיק אתכם. ויש לו עוד כמה תופעות לוואי כמו עיוורון ובחילה. אבל מה זה משנה אם הוא בכל זאת יהרוג אתכם? ואתם יודעים איזה שובב התמנון הזה? הוא יכול לעקוץ בלי שתרגישו את זה. כיף, נכון? למשל, זה בדיוק מה שקרה בשנת 1967. החייל הזה מצא את התמנון בים, שם אותו על היד שלו, והתחיל להראות לכל החבר'ה בפלוגה. הוא לא הרגיש שהתמנון הזה כבר עקץ אותו, אבל בעוד שעה וחצי הוא כבר היה מת. ואם נראה לכם שזה הרג אותו בגלל שאז לפני 50 שנה לא הייתה להם תרופה נגד הרעל שלו, אז כל הקטע שגם היום אין אותה. כן, אז אם ראיתם אותו תוך כדי הצלילה, תברחו מהר ורחוק. ואני גם ממש ממליצה לכם לצפות בסרטונים האלו, וניפגש אתכם בקרוב. ביי ביי.